השבוע בסדר חברתי. עוד אמנה חשובה שישראל מאשררת באום. האמנה תאפשר לנו, כממשלה וכחברה, לצמצם את הפערים שבין אנשים עם מוגבלות לבין שאר האוכלוסייה. המאבק על החופים ממשיך, הפעם תל ברוך. במידה והתוכנית הזאת תעבור, לרכס הזה אין שום סיכוי שבעולם. המפגינים זוכו מאשמה בין היתר בזכות תיעוד הווידאו של המשטרה. מפגש מרגש בניצולי שואה וניצולי פצצת האטום בירושימה. ראינו מחזות מזעזעים של אנשים מלאים בכוויות שהאור שלהם כולו נמס למטה. מה חושבת דוברת הליכוד על שלי יחימוביץ'? שלי יחימוביץ' היא חסרת ניסיון שמעולם לא ניהלה דבר בחייה. ולסיום, פעימה מהופעתם של מסרו הלילה בירדן. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. החודש אשררה ממשלת ישראל את אמנת האום לשוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. בקבוצת האנשים עם מוגבלות נהוג לכלול אנשים עם מוגבלות פיזית, חושית או קוגניטיבית. האמנה מבטיחה בין היתר את השתתפותם המלאה של אנשים עם מוגבלות בחיי החברה, תוך הקפדה על הנגשת המרחב הציבורי לכלל האוכלוסיות. מדובר בבשורה מאוד משמחת, אך האם המדינה ערוכה תקציבית כדי להביא למימוש האמנה? כרגע אנחנו לא מדברים על תקצוב חדש, אנחנו מדברים על תיעדוף של המערכת מחדש, של נושאים מסוימים וכדומה. אבל אין ספק שאם יתגלה פער מסוים בתחום מסוים, אנחנו נקיים יחד עם משרדי הממשלה דיון עם משרד האוצר, בשביל לתקצב את הפער הזה שנמצא ואיך מוצאים מקורות מימון בשביל לשפר את המצב. אבל האמנה כאמנה לא דורשת תוספת של תקציבים, אלא היא דורשת שינוי אם במסגרת התקציב הקיים, ואם יש פער, בהחלט לבחון מה האפשרויות של המדינה עצמה בשביל לממש את התוכנית פעולה. המהלך צפוי להשפיע על חייהם של כ-1.6 מיליון אישה ואיש בארץ ולהביא למהפכה ביחס השלטונות והחברה לאנשים עם מוגבלות. אנחנו מחויבים להגיש לאום דוחות שנתיים על המצב של אנשים עם מוגבלות בישראל וכיצד בכל שנה נתונה הממשלה והחברה הישראלית צעדו קדימה בשביל לשפר את מצבם של אנשים עם מוגבלות ואת מידת העמידה שלנו באמנה של האום. האיום על החופים הציבוריים להפוך לגושי בטון עולה שוב על הפרק. הפעם, תוכנית הבנייה 3700 שאושרה על ידי הוועדה המחוזית בתל אביב, היא המאיימת על רכס הקורקר בחוף תל ברוך. התוכנית הזאת אומרת שמחוף תל ברוך ועד ציינסן יבנו פה על ה... כל הרצועת טבע הזאת המדהימה, יבנו פה חניונים, קניונים ובניינים. קיצור, לא יהיה פה טבע, ויש פה המון טבע. חברי הפורום תושבים למען טבע עירוני ואיכות סביבה בתל אביב יצאו למאבק על רכס החוף. לצד הגשת ערעור על אישור התוכנית, הם מנסים לעורר מודעות בקרב הציבור הרחב לנזקים הצפויים לרכס החוף. במידה והתוכנית הזאת תעבור, לרכס הזה אין שום סיכוי שבעולם. לא מבחינה הנופית שלו, הוא לא יישאר טבעי כמו שהוא, שלא נדבר על החיות והצומח שנמצאים פה, שהן האחרונות בכל גוש דן. לא תמצאו כזאת נישה אקולוגית בכל גוש דן. היא לא, התוכנית פשוט תהרוס הכל, הם לא יוכלו להתקיים יותר. האם הצלת חוף פלמחים תוכל לחזור על עצמה גם בתל ברוך, או שנזכה לעוד מרכז מסחרי? בשבוע שחלף, זיקה בית המשפט מאשמה מפגינים שהשתתפו במשמרת מחאה ב-2006 נגד מדיניות החיסול הממוקד. בית המשפט קבע כי בהפגנתם הם לא הפרו את שלום הציבור. המפגינים זוכו מאשמה בין היתר בזכות תיעוד הוידאו, אשר הוכיח כי לא הייתה עילה לעצור אותם וכי ההפגנה התנהלה כחוק. אז בפעם הבאה שאתם יוצאים להפגין, אל תשכחו להפעיל את המצלמה. כחצי מיליון אישה ואיש מתו כתוצאה מהטלת הפצצה הגרעינית על הירושימה באוגוסט 1945. מעל 100,000 מתו בימים שלאחר הטלת הפצצה ועוד מאות אלפים בשנים שלאחר מכן כתוצאה מנזקי הקרינה. במהדורה הקודמת סיקרנו את ביקורה של משלחת ניצולי הירושימה בכותל. בכתבה הבאה, מפגש מרגש של המשלחת עם ניצולי שואה ביד ושם. Alles so.
זוהי הגברת, תושידה קזומי. היא הייתה רק בת 4 כשהפצצה נפלה במרחק 2 קילומטר מביתה. היא איבדה את כל משפחתה ומכריה. הנחת הזר ביד ושם לזכרו של חסיד אומות העולם, סמפו סוגיהרה, היה רגע מרגש במיוחד עבורה. היא סיפרה שסוגיהרה, שהיה קונסול יפני, העניק בתקופת השואה אלפי אשרות ליהודים בניגוד להוראות שקיבל ממפקדיו. הוא מסמל בעיניה כי גם בלב הזוועה תמיד יש ניצוץ של תקווה. אמא בקול גדול צעקה, עזרה, עזרה. סגויה כדו שתתה. ואז האחות שלה שהייתה עם קביעות נוראיות. אחרי 3 שבועות נפטרה. לאח שלה שקוראים מסאשי, כל הזמן אמא חיכתה. במשך שבועות היא חיכתה וכל תזוזה בדלת. היא הייתה בטוחה וקוראת איסאשי, איסאשי זה אתה. והוא אף פעם לא הגיע, אף פעם לא נמצא, ולא נמצא שום שארית מהגוף שלו שכנראה נשרף לחלוטין. למרות שבמלחמת העולם השנייה לחמו היפנים לצד גרמניה הנאצית, הטרגדיה המזוויעה שבהטלת הפצצה הגרעינית יצרה מעין שותפות גורל בין ניצולי הפצצה הגרעינית עם ניצולי השואה היהודים. During those few years, terrible things happened. My father was beaten up for 3 days because for nothing. His hands were swollen and his feet for nothing. So the Jewish laws, for instance, took away my father's license to operate the businesses from one day to the other. There was no income in the family. They threw me out at age 12 from the school, all Jewish kids out, and I didn't have any education from then on. ב-1945, בזמן הטלת הפצצה, נסעתי ברכבת בירושימה, הייתי בן 16. פתאום תקרת הקרון קרנה בצבע כחול. למזלי הייתי קרוב לפתח היציאה של הרכבת ויכולתי מיידית לקפוץ החוצה. ופתאום משב רוח חזק מהפצצה נשב עליי והעיף אותי. כשעברנו בבריחה שלנו לכיוון הרכבת שהייתה פתוחה, ראינו מחזות מזעזעים של אנשים מלאים בקביעות שהאור שלהם כולו נמס למטה ונראים כמו אנשים שאינם בני אדם, שצורת הגוף שלהם השתנה וכולם הולכים כמו יצורים לא אנושיים. אמנם ניצלתי מהזוועות האלה, אבל עד היום אני לא יכול לשכוח את מה שאני ראיתי. בהמשך השבוע קיימו ניצולי הירושימה סדרת מפגשים פתוחים לקהל. במפגשים הם חלקו את סיפורם האישי והדגישו את מסר השלום. We're here not to just tell you how sad the Japanese people experience. We want to make a universal plea and commitment to make a better world without nuclear weapons and peaceful world. ביום ראשון האחרון, בתוכנית הרדיו הבוקר הזה ברשת ב', שוחח המגיש אריה גולן עם יושבת ראש האופוזיציה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. כמצופה מיושבת ראש אופוזיציה, שטחה יחימוביץ' באוזני המאזינים את ביקורתה כלפי מדיניותה החברתית והמדינית של ממשלת ישראל. 20 דקות מאוחר יותר, כאשר התוכנית עסקה כבר בנושאים אחרים, בחר עורך התוכנית להקריא בפני המאזינים את תגובת דוברת הליכוד לאותן טענות. בינתיים מגיעה כאן תגובה של דוברת הליכוד על דברים שאמרה כאן יושבת ראש מפלגת העבודה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. כך אומר הליכוד, שלי יחימוביץ' היא חסרת ניסיון שמעולם לא ניהלה דבר בחייה. גם הציבור יודע שאין לה מושג או הבנה בסיסית בנושאים הכלכליים, המדיניים והביטחוניים שבהם היא מנסה להתבטא בלא הצלחה.
התגובה אינה בעלת ערך עיתונאי, היא אינה לגופו של עניין, אלא לגופו של אדם. היינו מצפים מכל מקור חדשותי כי ידע לסנן עבורנו טוקבק שכזה, אך ברשת ב' בחרו לעצור את התוכנית מסדרה ולהקריא לנו המאזינים את ההשתלחות של דוברת הליכוד ביושבת ראש האופוזיציה, ובכך לחתום את התוכנית. ליחימוביץ' לא ניתנה זכות תגובה על הביקורת שהופנתה כלפיה, וקהל המאזינים נשאר עם הקביעה של דוברת הליכוד. רשת ב' לא קיבלה החלטה אחראית לסרב להקריא תגובה שאינה עניינית. ונסיים בהתנחתה מוזיקלית. לפני שבוע יצאה קבוצה גדולה של ישראלים, יהודים ופלסטינים, לאמן בירת ירדן. הנסיעה המשותפת התארגנה לכבוד הופעתה של מסרו הלילה, להקת רוק אלטרנטיבית מלבנון, שצוברת פופולריות בשנה האחרונה בקרב פלסטינים ויהודים כאחד. כתבה על המסע המשותף לירדן תשודר באחת המהדורות הקרובות. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בשבוע הבא.